היי, אנחנו ביום מספר 3. אתם רואים שאנחנו במקום קצת שונה, אני מקווה שתהנו ממנו. זה היופי באימונים האלה, אפשר לעשות אותם בכל מקום. אז נתחיל, אנחנו באותו פורמט היום של 30 שניות של עבודה עם 10 שניות של מנוחה. 24 תרגילים, 16 דקות, תנו את המקסימום, אתם יכולים לעשות את הסיבוב הזה פעם אחת, ואם אתם מרגישים שיש בכם עוד קצת, אז אתם גם יכולים לעשות אותו פעמיים, ואז יש לכם עבודה של 32 דקות. בכל מקרה, מקווה שתשמעו אותי טוב. את הטיימר אתם בטוח תשמעו, ואנחנו עוד 10 שניות מתחילים, כשאנחנו מתחילים ב-chest opener. אז עשינו את זה כבר בעבר, אנחנו לוקחים את הידיים לאחור, ופותחים את הרגליים לפיסוק. יש לנו 30 שניות של עבודה. זה בעצם נותן לנו איזשהו חימום להמשך. עוד 10 שניות. שום מסודר. 5, 3, 2, 1. והתרגיל הבא שלנו. יש לנו half burpee, זה burpee, אבל בלי שכיבת צמיחה, זה הולך ככה, ידיים על המצפה, קופצת לאחור, צמיחה, בלי שכיבת צמיחה, לפנים ולמעלה. זה קצת יותר מהיר מהברפי הרגיל, בעיקר עושים את זה בשביל קצת להתחמם, וכמובן לעלות את הדופן. כמו שאני מתכופפת, אני עובדת עם גב ישר, ועם הטוסיק, החוצה. 3, 2, 1. והתרגיל הבא הוא פלנק ג'קס. אני במצב של פלנק, שכיבת צמיחה. אני פותחת וסוגרת את הרגליים לפיסוק, כשאני שומרת על הטוסיק שלי נמוך. ולא עבוד פה. אלא ממש עם טוסיק בגב, בקו של הגב והראש. להקפיד פה שהכתף תהיה בדיוק מתחת ליד ולא לברוח עם הגוף אחורה. שכיבות צמיחה. שוב אתם מקפידים שהיד בדיוק בקו של הכתף. אני רואה מי למטה עד למעלה, אני יכולה לעבוד פה גם הרבה ברכיים, אבל שימו לב שאני לא עושה את זה. אלא הטוסיק יורד עמוך, ואז אני יורדת עם החזה למטה. כי אם זה יותר מדי, אתם יכולים לרדת קצת, או לרדת עד למטה, לקחת אוויר ולדחוף את הגוף למעלה. ואם אפשר, כמובן מהאצבעות, לרדת ולעלות. כל פעם שאני עולה, אני דוחפת את האוויר החוצה. יש לי עכשיו סקווט. אני יורד לסקוואט, עם פיסוק די רחב, קצת יותר רחב מרוב הגולגן, פיסוק אחורה ואני מסתובבת ב-180 מעלות. כל פעם שאני נוחתת, אני שוב יורדת עם הטוסיק למטה, לסקוואט נמוך. לשמור על הפיסוק. על הרוחב הזה בין הרגליים. והתרגיל הבא שלנו הוא לנג' עם רגל ימין. אני לוקחת את רגל ימין כמה שיותר לאחור. יורדת עם הברך למטה, ומפה אני עולה ובועדת על הצד. אז שוב, כמה שיותר רחוק אחורה, ברך למטה, עולה חזרה, נשענת על העקב הקדמי וקיק הצידה. שומרת על המרפקים שלי גבוהים, כדי באמת לעבוד כמה שיותר מהבטן. אני שולחת שוב את הרגל כמה שיותר רחוק, ואז בועטת. אותו דבר ברגל שמאל. אותו רעיון, שוב, אל תעשו את זה. לא לעבור עם הברך את הגרונות. תנו את הרגל כמה שיותר אחורה, רדו עם הברך למטה, ואז על הצד. רחוק. כמה שיותר גבוה,
הביתה. אם זה יותר מדי, תרימו את הרגל. אם אתם יכולים, תוסיפו פה את הביתה. כל פעם שאני בועטת, אני מוציאה את האוויר החוצה. חשוב מאוד לנשום ולנשום נכון עם התנועות שלכם. יש לנו ככה. אני עומדת, אני מתכופפת למטה, מניחה את הידיים על המצפה, ממש הולכת עם הידיים עד שאני מגיעה לפלנק. מהמצב הזה אני חוזרת עם הידיים לאחור. אני מנסה שהגב שלי יהיה כמה שיותר ישר, הברכיים שלי כמה שיותר ישרות, ואני מגיעה ממש למצב של פלנק מוחלט, לא להוריד את הסיפור הלאה ולא לעבוד מפה. פלנק ישר, הולך דור חזרה. 3, 2, 1. אתם עושים את התרגיל הזה נכון, אתם תרגישו את הבטן פה עובדת, כמובן עם את הידיים. ויש לנו סייד פלנק. אז זה פלנק על הצד, אנחנו יכולים לעבוד או על המרפק, ואז לרדת ולעלות עם האגן, ואם אתם יכולים, תעלו על היד. תמיד אפשר לתמוך עם היד הקדמית, או לשים את היד על העורף. מה שחשוב פה שהגוף יהיה ישר, המבט קדימה כדי שאתם תעבדו עם גוף מבוקר ולדחוף את האגן כמה שיותר גבוה למעלה. גם פה תקפידו שלא תדרכו עם היד, שהכתף תהיה בדיוק מתחת לכף היד. אותו דבר, בצד השני, שהוא כתף בדיוק מתחת לכף היד. הרגל הימה יכולה לבוא קדימה או להיות מונחת על הרגל התחתונה. ואני דוחפת למעלה. שוב, אם זה יותר מדי, אפשר להניח את היד קדימה, אבל תראו שאתם באמת עובדים מפה, מהאלכסון, ממש מהבטן. האגן עולה כמה שיותר גבוה. ולא, תסייע בלי הבעלייה. כף יד שלי בדיוק, מתחת לכתף, ואני מביאה כל פעם דרך אחרי דרך לפנים. נשמור על הגב פה ישר, על הטוסיק נמוך, וגם פה עבודה חזק מתוך הבטן. נשמור מסודר. 3, 2, 1. דבר ראשון שאני עושה, אני מביאה את הרגל לחזה, עם טוסיק נמוך, עם גב ישר. סיימתי להביא אותה לפנים, אני שולחת אותה לאחור, ועם רגל שמאל מנסה להגיע כמה שיותר עם העקב לרצפה. שוב, נעיטה, להביא רגל לפנים, וממש להגיע לפה. עכשיו לא לפתוח פה את האגן, אלא להישאר עם האגן מרובע. זה אומר ששני הצדדים של האגן עולים לרצפה באופן שווה. שוב, הרגל באה לפנים, ולאחור, לפנים, ושוב לאחור, ואני עושה את אותו דבר עם רגל שמאל. שוב, לעבוד, נטוס לקנות, להתחיל דבר ראשון מהפלנק והגבי, דרך לפנים, ולפתוח את הרגל למעלה. זה מה שאתם יכולים לעשות, אבל תרימו קצת, אם אתם יכולים יותר להרים יותר, אבל לא לפתוח פה את האגן ממש על הצד. ימין שום. ולשמור על הרוח ישר. 3, 2, 1. תרגיל הבא. אוקיי, אנחנו נתחיל לעמוד על רגל שמאל. כמה יום. עומד על רגל שמאל ואני קופצת לצד ימין. נוגעת ברצפה וקופצת למעלה, צד שני, שמאל, מגיעה ברצפה ולמעלה. ככל שאתם תקפצו יותר רחוק, כמובן שזה יותר מאתגר לשמור על שירות משקל, לדעת ולקפוץ. שימו לב שכשאני קופצת, כשאני קופצת למטה, הטוסיק
הולך לאחור. ממש כמו בסקווט. לאחור המשקל על העקב, ואז אני דוחפת למעלה. אוקיי, אני פותחת את רגל ימין הצידה, לסייד לנג', אני לוקחת את הטוסיק אחורה, משקל על העקב, נשענת למטה, ומפה בועטת לאחור. ומצד אני רואה ככה, סייד לנג', ומוכן, תחזיק אחורה. שוב, סייד לנג', תחזיק אחורה. ככל שתעבדו על מצע יותר מאתגר, ככה התרגילים יותר יעילים. כמו לעבוד על שטיח, כמו לעבוד על חול ים, כל שהמצע פחות יציב, ככה אתם לומדים יותר קשה. וכמו דשא, שמאל, עם פית אחורה, שמאל. סייד לנג', להישען על העקב, לקחת את הטוסיק אחורה, אני עולה רגל ימין ובועטת לאחור. כל הזמן הזה, הפתח שלי חזקה, הגב שלי ישר, ועם העקב, שולחת את הרגל לאחור ומחפשת חזק חזק טוסיק. 3, 2, 1. יש לנו עכשיו שוב שכיבת צמיחה, והפעם אנחנו נקפיץ את שתי הרגליים לפנים. 3, 2, 1. שכיבת צמיחה אחת וקפיצה עם שתי רגליים לפנים, קדימה ואחורה. גם פה אני יכולה לעבוד מהברכיים, לרדת, לעלות חזרה לפלנק, ואז לקפוץ לפנים. ואני נותנת אגרופים מצד לצד, הרגליים שיכולות להיות באוויר, אם זה יותר מדי, תורידו אותם, אבל תיתנו את ההטייה הזאת של הגב למטה, לא לעבוד פה, לא יותר לנו כלום. שענו קצת אחורה, אם אפשר להרים רגליים ולשמוך אחורה את היד, ונראה ככה. ממש לסובב את הפלג גוף העליון כל פעם לצד אחר. בשביל לעבוד באמת באמת מהבטן. שוברים עכשיו על הגב לגמרי. 3, 2, 1. ואני צמיחה את הידיים על הרצפה, ואני מורידה את הרגליים ישרות למטה ומעלה אותן למעלה. כל פעם שהרגליים עולות למעלה, אני מציעה אוויר. שימו לב, אתם יכולים להניח את הידיים פה, אתם יכולים להניח אותם מפה ולתמוך בצוואר. מה שחשוב לי זה שהגב התחתון יישאר חזק חזק לתוך המזרון, אל תעבדו מקשת בגב. אפשר לתמוך גם עם שתי ידיים פה משני הצדדים, אבל שימו לב שאתם עובדים נכון. אם זה יותר מדי אפשר לעבוד פה גם עם ברכיים מכופפות. תעשו עכשיו. 3, 2, 1. לוקחת את רגל ימין, סליחה, רגל שמאל באוויר, עם יד ימין באוויר, ואני מתכנסת פנימה עם גב עגול. ודוחקת חזרה, פנימה, בערך למרפק, חזרה. אני ממש מתובסת את כל הגוף, מרגיעת את הגב ועובדת מהבטן. שימו לב שהרגל פה יש פה 90 מעלות, אל תעבדו מפה, תעבדו ממש מ-90 מעלות, מתוך הבטן, חזק מהאלכסון. אותו דבר, בצד השני, חשוב. עכשיו רגל ימין ישרה יד שמאל, ואני מתכנסת פנימה ומותחת החוצה. חשוב שתקפידו על נשימות, באמת תעבדו על המקסימום, אל תעשו בכאילו. ממש תתכנסו פנימה, תיקחו חזק החוצה ושוב. ושכל תנועה פה תעשה את השינוי. ובאמת תעבוד. 2, 1. אנחנו בשלושה תרגילים אחרונים. יש לנו דבר ראשון, שכיבת צמיחה ליד האחורית, אז אנחנו מתקרבים את הידיים קצת יותר, ומרפיקים הולכים לאחור. אפשר לעבוד פה מהברכיים, שימו לב שאני לא פה, הטוסיק שלי נמוך ואני מלידה
המרפקים לאחור. עליתי מפה ואני נותנת ביתה הצידה, שוב, לרדת, לעלות ונמצאת ביתה הצידה. אפשר כמובן לעבוד גם מהאצבעות ולבעוט הצידה. אני עובדת פה על היד האחורית, אני עובדת פה מהבטן, פעם אחת. אבל לא לשכוח להצמיד מרפקים וממש לקחת אותם לאחור, לא לצדדים. 3, 2, 1. שני תרגילים אחרונים. על הגב לברידג', עשינו כבר ברידג' בעבר. טוסיק למעלה, רגל ימין באוויר. ואני נותן פה ניעות קטנות למעלה. בטן שלי חזקה, הגב שלי ישר. ואני עוברת חזק מהאמסטרינג, מהשריר האחורי, מהטוסיק. לוחצת חזק עם העקב, לא אצבעות. העקב לוחץ על הרצפה. אם אתם מאבדים שיווי משקל, אתם יכולים להניח את הידיים על הרצפה. 3, 2, 1. אנחנו בתרגיל האחרון. רגל שמאל באוויר, רגל ימין על הרצפה. אני דוחפת מהעקב את הטוסיק למעלה. אני שומרת על הגב ישר. 3, 2, 1. אני נותן תמוניות קטנות למעלה. מציא אוויר. חוף חזק מהעקב. לשלוט בגוף, לשלוט בשיווי משקל של הגוף. כמה שניות וסיימנו. לעבוד עד הסוף, עד הצפצוף. 3, 2, 1. וסיימנו. תכף תשמעו גם את האות שמבשר את הסיום. 3, 2, 1. אם גם הגיע. טוב, עכשיו זה באמת נגמר. תודה רבה. מקווה שנהנתם מהמקום המהמם הזה. זהו, סיימתם את היום השלישי. אתם יכולים לעשות את האימון הזה שוב. אתם יכולים לסיים פה, לעשות מתיחות כמו שצריך. ומחר, להיפגש איתי שוב. ביי.